הנוטע גרעין או הנוטע ענף או שעקר את כל האילן ונטעו במקום אחר, כולם חייבים בעורלה ומונים מחדש שנות עורלה מזמן הנטייה, דהיינו מזמן שהנטייה נקלטת בקרקע. המרכיב איחור באילן, דהיינו שקצץ ענף מאילן מאכל ותחב אותו בחתך שנעשה בגזע אילן ממאכל אחר, חייב בעורלה, ודווקא שהרכיב ענף שעבר עליו שנות עורלה באילן שטרם עברו עליו שנות עורלה, ודווקא שחתכו מצד זה מעיקר האילן או שאינו יונק ממנו, אבל כל זמן שהוא מחובר ויונק ממנו חשוב כאחד מענפיו הוא פטור. ומרכיב יחור באילן זקן שעברו עליו שנות עורלה, הפירות היוצאים מענף זה אין בהם דין עורלה, והמחמיר תבוא לברכת טוב. וכן המבריך, דהיינו שעושה גומה ליד האילן, הוא משפיל אחד מענפי האילן, הוא מטמין אמצעיתו בגומה, וראשו יוצא מהצד האחר ונעשה אילן. חייב בעורלה, ואם לאחר שגדל הענף שהבריך ממנו עוד ענף אחר בארץ ועשה כן כמה פעמים בזה אחר זה, כל זמן שהראשון מחובר לעיקר האילן כולם פטורים. הפסיק הראשון מעיקר האילן חייבים, ומתחילים למנות להם משעה שהפסיק והעיקר פטור, ואם נעקר האילן מהקרקע חוזר להיות תפל לענף שהבריך, ומונין בין לעיקר בין לענף משעה שנעקר. יש אומרים שדין עורלה נוהג במבריך ומרכיב גם בחוץ לארץ, ורק בספקות וכדומה יש להקל בחוץ לארץ. ויש חולקים ואומרים שדין עורלה בהברכה והרכבה אינה נוהגת אלא בארץ ישראל, אבל בחוץ לארץ אין דין עורלה במבריך ומרכיב גם בוודאי עורלה. וכן נראה עיקר, והן להורות להחמיר בדבר זה נגד כל חכמי הדורות שהקילו בדין עורלה בהברכה והרכבה בחוץ לארץ, והמחמיר יחמיר לעצמו בלבד. ענף שהוברח והשריש ועדיין עיקר יניקתו מן האילן נחשב לאחד מענפי האילן ודינו כדין האילן, ואם נוטע כענף מן האילן או שנפסיקה יניקתו ממנו מונים לו שנות עורלה מחדש משעה שנותק או משעה שנפסיקה יניקתו. אם היו פירות על אותו ענף בשעת ההרכבה או ההברכה, אם כתפם לפני שחתך הענף ממקורו, מותרים באכילה, ואם לא כתפם לפני שחתך הענף ממקורו והוסיפו לגדול, אם הוסיפו עד כדי שאין 200 חלקים של היתר כנגד אותו חלק שגדל, נאסרו הפירות בעורלה. ואם לא הוסיפו על אחד מ-200 חלקים, הפירות מותרים. ואם לא חנתו הפירות שעל הענף לפני שחתכו ממקורו, ואחר שחתכו ממקורו חנתו, אסורים בעורלה. והענף של עורלה מלאה פירות, שהורכב או הוברח בתוך אילן זקן שעברו עליו שנות עורלה, אפילו גדלו הרבה, הפירות אסורים משום עורלה, שאין גידולי היתר מעלין את האיסור, ולכן ישליך את כל הפירות שהיו עליה מקודם. מנהג החקלאים להבריך גפנים בכל שנה, ואף על פי כן מותר לשתות יין מגפני העובדי כוכבים בחוץ לארץ משום שספק עורלה מותר, ואפילו בקרמים שישראל עובדים אותם ומבריחים אותם בכל שנה מותר משום שמבריך ומרכיב אינו חייב אלא בארץ, אבל לא בחוץ על הארץ. וסוריה דינה כחוץ לארץ לעניין זה, ויש למצוא היתר גם לבני ארץ ישראל ביין של כרמי העובדי כוכבים, משום דרובה דגפנים אינם עורלה. ואפילו בקרמים שידוע שיש בהם עורלה יש להתירם, משום שקודם שיעברו עליהם שני עורלה אינם עושים פירות טובים הראויים לעשות מהם יין. גוי שהרכיב אילן מאכל על גבי אילן סרק, חייב בעורלה. וכל זה דווקא שהרכיב ענף שעבר עליו שנות עורלה.
באילן שטרם עברו עליו שנות העולה, ודווקא שחתכו מצד זה מעיקר העידן או שאינו יונק ממנו, אבל כל זמן שהוא מחובר ויונק ממנו, חשוב כאחד מהענפיו ופטור. ואם ערכי יחור באילן זקן שעברו עליו שנות עורלה, הפירות היוצאים מענף זה אין בהם דין עורלה, והמחמר תבוא עליו ברכת טוב. המרכיב ענף שעדיין לא עברו עליו ג' שנות עורלה בעץ שאפו לא עברו עליו שנות עורלה, אבל אותו עץ עומד לקורות וסייג ולא להכילה, אותם הפירות שגדלו על הענף המורכב יהיו חייבים בעורלה, ושומעים שגם כל מה שיגדל מעטה על אותו עץ יהיה חייב בעורלה. וממתי מונים ג' שנות עורלה? יש אומרים משעת נטיית האילן שבו הורכב הענף, ויש אומרים משעת ההרכבה, ויש אומרים שגם באופן כזה שהרכיב בתוך אילן העומד לסייג הענף בטל בעץ והפירות מותרים. מי שנטע כרם גדול ולא הוציא פריו, ואחר כך הוברר לו שרימו ומכרו לו שתילים שאינם עושים פירות, והתקנה היא להרכיב אותם בעין רחם מסוג המתאים לזה, ועל ידי זה ייתנו פירות, וכן עשו, העיקר לדינה שגם בחנות הזכריים שהרכיבם באיחורים מגוונים אחרים, אם כבר עברו על החנות 3 שנים, אינם חייבים בעורלה ולא ברבעי, שבוודאי דלא גרעים מאילן סרק ומעץ הנטוע לסייג ולקורות, שאין בהם דין עורלה כלל, ועם כל זה, כשעברו 3 שנים שוב לא שייך בהם דין עורלה, החינם מבינו שאין בהם עוד חיוב עורלה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.